עד 120. Attends, non, chacun son tour. אני מאחלת לכוכבה יום הולדת שמח, ועם הרבה בריאות, שתזכי להרבה מצוות שהיא כל כך עשתה השנה, ושיהיה לה כל טוב עם המשפחה ונחת מהילדים, ושתחזור בשלום מהנסיעה בעזרת השם ועד 120. כ-20. כוכבה, אחותי הצעירה, למרות שמדובר ביום הולדת 50, את תמיד תהיי בעיניי אחותי הצעירה. צעירה במראה, בגוף וגם בנפש. כל השנים נראית קצת אחרת מאיתנו, אולי גנים מדורות אחרים, אבל אין ספק שאת משלנו בכל המובנים. החל מהבישולים והאהבה לריקודי הבטן והדיבור בצרפתית, למרות שנולדת בארץ. אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות, אושר ונחת, והכי חשוב, שנמשיך להיות גם חברות ולא רק אחיות. באהבה ונעים. היי כוכבה, מזל טוב. שיהיה לך כיף במולדת. מזל טוב כוכבה. ביי, נתראה בקרוב. מזל טוב לכוכבה, המון אושר ובריאות ושמחה ואהבה מכל משפחת מאירי, אמרי ושרי, רות ואוריה. אקשן! יש? כוכבה, המון מזל טוב לגיל 50. באופן אישי אני יכולה להגיד שהייתה לי עוד אימא או אחות גדולה, כי את עדיין מאוד מאוד צעירה. מזל טוב כוכבה. היה לי כיף לבלות איתך את כל שנות ההתבגרות שלי, גם ששמרת אליי בתור ילדה. מזל טוב כוכבה. וגם שבילינו המון ביחד. אני זוכרת אותך הרבה עם המדים מגיעה אלינו. מאוד מאוד אוהבת אותך, מאוד אוהבת את הילדים, ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם גם להמשך. מזל טוב כוכבה. רגע, ועוד פעם. רגע, ידע לו אבצ'י. שלום כוכבה, מזל טוב לך לגיל 50, אחותי הקטנה, אני שמחה להיות אחותך הגדולה, וכיף לנו ביחד, ועד 120, כל טוב. כוכבה, מאחל לך מלן מזל טוב. אנחנו מכירים, אני זוכר אותך עוד, שהיית עתיה, ואחר כך נהפכת למתתיהו, ואחר כך לרון, והיית ילדה, והיית אישה, והיית אימא, ועכשיו אני מאחל לך שתהיי גם סבתא. כל טוב, הרבה מלן מזל. כוכבה זה בעצם הכוח בה, היא משכמה ומעלה, לכל אלה ששומעים עכשיו, תרתי משמע. אני זוכר אותה עוד שהיה לה גם פה על השכם הראשון ועל השכם השני, היו לה דברים יפים בצבא, ועוד הרבה תצליח בחיים. מי ייתן ותהני מכל חיי ותמשיכי לצעוד קדימה. כל טוב. שלום. יום הולדת שמח, יום הולדת לך כוכבה. כוכבה, ביום שאלוקים ברא את האישה, הופיע מלאך ושאל, מדוע אתה משקיע כל כך ביצירה הזאת? ענה אלוקים, היא יצירה מיוחדת. האישה היא בעלת זרוע שיכולה להחזיק כמה ילדים בו זמנית, ויש לה נשיקה שיכולה לרפא מפצע בברך ועד לב שבור. ואת כל זה היא יכולה לבצע בשתי ידיים בלבד, וזה לא הכל. היא מרפאה את עצמה כשהיא חולה, ואת כל מי שמבקש ממנה. לנשים יש כוח ועוצמה אינסופיים. הן נלחמות עבור דבר שהן מאמינות בו, הן לא מקבלות לא כתשובה. הן מאמינות שיש פתרון טוב יותר, הן מוצאות חוזק גם כאשר נראה שהן מתפרקות. דבר אחד הן שוכחות, כמה הן שוות. אז הרבה בריאות, הרבה שמחה, ותהני מהגיל ומהיתרונות.
כוכבה, שיהיה לך יום הולדת שמח. כל פעם שאני נזכר באחת מהאחיות שלי, וזה לא משנה, אני נשאר נזכר מגיל 3 עד באותו רגע. הכל עובר לי כמו סרט מהיר. זאת אומרת, אותך אני תמיד זוכר ילדה יפה, עם צמה ארוכה, עם שיער ארוך, כמו נועה. מזכירה מאוד את נועה. שיהיה לך מזל טוב, יום הולדת שמח. זהו, הרבה אושר, מנחת מהילדים והכל. היי כוכבה, מזל טוב ליום הולדתך 50, זה נשמע גדול, אבל תכלס החיים האמיתיים רק מתחילים, אני רואה את אבא. מאחלת לך קודם כל שנה טובה, שתגשימי את כל משאלות ליבך אם נותרו, והכי חשוב שתהיה אהבה אינסופית ובריאות. אוהבת המון. מזל טוב כוכבה ליום הולדתך 50, אנחנו מאוד אוהבים אותך. עכשיו באמת אפשר לקרוא לך דודה, דודה אהובה. עד 120. שיהיה לך הצלחה בכל החיים, גם בעבודה, פרנסה ובהכל. בעיקר גם במשפחה. אני אוהב אותך. מזל טוב. ראית את האוטו? שמעת את השיר? האמת היא שביקשו ממני לברך אותך ככה ממש קצר. איך אני יכול לברך אותך בקצר? לא באמת, תגידי. הרי קצב הדיבור שלי הוא יותר... בסדר, אני כבר מסיים. ההפקה הזאת לוחצת עליי כל רגע, זה משהו. האמת היא, מה אני יכול לברך אותך? הרי אני כמו שעון מתקשר אליך בכל שנה. מאחל לך מזל טוב. בשנה טובה, בחג שמח. וזה עקביות כזו של כך וכך שנים אחורה. מה אני יכול לברך אותך? באמת. קודם כל אני מאחל לך את כל הטוב של העולם. באמת. שיהיו לך עוד 50 שנה, כמו שהיו 50 שנה הראשונות, ואני בטוח שאת חותמת על זה. בריאות. את יודעת מה הכללה הכי טובה לרופאים? הלוואי שכולם יהיו בריאים. זה מה שאני מאחל לך ולכל הסובבים אותך. אחים, אחיות, הורים, משפחה, מזל טוב, עד 120 שנה. ולהתראות בחגים. האמת היא את יודעת שאני קצת קוקו, הייתי מאושפז הרי. אני בא אלייך עכשיו, להתראות, ביי. ברוכים הבאים לבסיס הטירונות. מרגע זה אתם לא ילדים יותר. קודם כל אתם טירונים. אתם טירונים ואני המפקד. אתם כוכבים ואני ירח. אתם כוסים ואני שושנה. אמא יקרה לי, יקרה, אמא יקרה לי, יקרה, אמא יקרה שלי, מאוד אוהבת היא אותי, מאוד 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 מאוד. אמא, אז מאיפה אני אתחיל? אני אתחיל מתודה אחת גדולה על מי שאני היום, כי הרוב זה בעצם בזכותך, ואני חושבת שיצאתי בסדר. אז אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, ובהצלחה בחיים, כי כמו שזה נראה אצלך, החיים הטובים מתחילים עכשיו. אז רק בריאות ואושר, ושהחברות שנוצרה בינינו רק תמשיך ותגדל. רק עכשיו אני בעצם מבינה מה שניסית להגיד לי במשך כל השנים, שאמא זה החברה הכי טובה שיש. אז אמא, אני אוהבת אותך המון, ואני חושבת שאת צריכה להיות גאה באיפה שאת היום, וכל מה שנשאר לך זה בעצם להמשיך לחיות, לצבור חוויות, ולא להפסיק לחייך. הרבה נשיקות וחיבוקים, אוהבת נועה. אמא יקרה לי, יקרה, אמא יקרה לי, יקרה, אמא יקרה שלי. טוב אמא, אז את בת 50. אולי חושבת שאת זקנה אבל את ממש לא נראית ככה. כל הזמן כולם שואלים אותי, יכול להיות שאני בן 20 ואמא שלי בת 30.
אני אף פעם לא יודע מה להגיד להם. זהו, אז אני מאחל לך המון מזל טוב ואת כל הכיף שבעולם, ואת עושה הרבה, ואני אוהב אותך. שיר קטן אשירה לך, כי אני אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך. כוכבה, יום הולדת שמח מניו יורק, מאיראן, לטיימס סקוואר. עבר קצת זמן מאז מועדון מחשב, עבר קצת זמן מאז האסדה הנצחית בכניסה למדור. אני מקווה שה50 שנה האחרונות יגשימו לך הרבה חלומות, ושה50 שנה הבאות יגשימו עוד כמה. נתראה בקרוב. הכי קשה בגיל 50 זה לשכוח שבכלל הגעת לשם. כמו שאני תמיד אומר, נשמע חפים כמו קלישאה, לגיל אין שום משמעות, אבל אני באמת מאמין בכך. תחליפי את גיל 50 בניסיון חיים, בניסיון חיים עושים דברים מדהימים. תמשיכי להיות אימא ורעיה צעירה, חמה, חכמה ואוהבת. אוהב מאוד אני. מזל טוב לכוכבה, נראית יופי לגיל 30. את באירלנד, אנחנו באיקאה, זה מה יהיה? מזל טוב. כוכבה, אני רוצה לאחל לך יום הולדת שמח ומזל טוב על החלפת קידומת, ואני מאחלת לך עוד המון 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 שנים של אושר ושמחה וחוויות וטיולים, שפשוט תהיה מאושרת ושיהיה לך כיף בבית ספר, בשנה החדשה. אני מאחלת לך שתגשימי את כל המשאלות שלך ותעשי כל מה שרצית לעשות עד עכשיו בחיים ועדיין לא הספקת, זה הזמן. תתחילי לנצל את הזמן הזה. זהו, אני אוהבת אותך. כוכבה, אני רוצה להגיד תודה מיוחדת לרכבת ישראל, שבזכותה אנחנו נפגשנו ונהיינו חברות. עמדנו על הרציף במשך למעלה מ10 שנים ביחד, ויצרנו ידידות וחברות מדהימה, ואני מודה לך שאנחנו חברות, ואני אוהבת אותך ומאחלת לך מזל טוב. מזל טוב לאמא הכי חמודה ומתוקה בעולם. לוח וגיר, מפה על הקיר, מחברת יומן וצלצול. מי שהייתה מורה שעשתה לי בלבול. כוכבית האהובה שלנו, לפני 5 שנים אותך צה"ל שחרר, והגעת אלינו לחורש להתאוורר. ללמד מתמטיקה, זה היה החזון. בדרך שלך עם המון סגנון. עם הזמן אספת סביבי חברות, אוהבות, מפרגנות ותומכות. אז הנה הגעת לגיל העגול, וזה רגע היסטורי וגדול. כעת את בת כ-20, וזה בדיוק הזמן לשחרר את כל המעצורים. הנה מתחיל לך עוד סיבוב, שנים של פריחה ולבלוב, אז רק לך נרצה לאחל שהכל לך יתמזל. שתזכי לבריאות והמון אושר, ותמשיכי תמיד לשמור על הכושר, שרק יהיה לך טוב בחיים, ושנמשיך ביחד לעשות הרבה הרבה דברים טובים. אוהבות לנצח. תודה עלייך.